חז"ל אומרים שהמצווה של ישיבה בסוכה זכר לענני הכבוד. ענני הכבוד, רבנו אריה הקדוש אומר, היה אור רוחני גדול מאוד שנקרא מסוד בינה עילאה. האור העליון של החוכמה והבינה של הקדוש ברוך הוא מאיר בבריאה. כאשר אנחנו נכנסים לתוך הסוכה, אנחנו זוכים להיכנס ולחסות תחת האור הנפלא העצום הזה. ואז אנחנו מקבלים הרגשה והבנה והכרה חדשה באמונה ובמלכות הקדוש ברוך הוא. ככל שאנחנו זוכים לשבת יותר בסוכה ולשמוח במצווה של סוכה, בתוך הסוכה לבקש מהקדוש ברוך הוא, כשם שאני מרגיש וקרוב אליך עכשיו, כך תזכה אותי להיות כל השנה ולהרגיש את הקרבה אליך ולראות בכל דבר ודבר איך אתה איתי ושומר עליי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.